תחשבו שנייה עם עצמכם, מה יכניס לכם יותר כסף הביתה? הבית שלכם או המשרד שאתם עובדים בו? אני רוצה לספר לכם סיפור. זוג לקוחות שלי, שותפות בתחום הפיננסים, היו עובדות בצורה מאוד מאוד מוצלחת מכל מיני בתי קפה. זה עבד להם ממש טוב. עד שאחרי בערך שנתיים מתחילת העסק, הם יצרו קשר עם איזשהו עורך דין שרצה לעשות איתם שת"פ. אבל משהו טוב כזה, ששווה לעצור בשבילו. אממה, הוא פנה אליהם ואמר להם, אוקיי, אז איך אפשר להגיע לכם? אני רוצה לראות את המשרד. וכאן הם נתקעו. ואז הם הבינו שהם חייבות מקום. הגיע הזמן. אז הם מצאו משרד בלוקיישן מדהים, וכמות גדולה של חלל, כמו שהן רצו. אממה, הם לא ידעו כל כך מה לעשות עם זה. וזה בדיוק הרגע שאני נכנסתי לתמונה. אז לקחנו את החלל, ותכננו אותו לפי הרצונות והצרכים שלהם. כמה עובדים יש להם היום? כמה זה הולך להיות? איזה סוג שירות הם הולכים לתת? האם אפשר להפיק עוד רווח מהמשרד הזה? או בקיצור, תפרנו את המשרד בול לפי מה שהם רצו. מרמת המעטפת עד רמת הכוס בכיור. אז בואו נחזור לעורך דין. כמובן שהם סגרו אותו, והם סגרו עוד עשרות לקוחות אחר כך. למה? כי כשיש משרד שמתפקד כמו כרטיס ביקור מצוין, אין חוכמות. יודעים מה אתם שווים.